בואו נדבר על מסמך התגובה של היועמ"שית לבג"ץ בנוגע לעתירה נגד ביטול עילת הסבירות. מסמך שהוא לא פחות משיעור במנהיגות, באומץ לב ובדמוקרטיה. במסמך מפורט של יותר מ-140 עמודים, היא והצוות שלה פרקו לרסיסים את הטענות השקריות של הקואליציה. הם הצביעו על כל הסכנות והלקונות במהלך הזה של ביטול עילת הסבירות, וכדי שאתם לא תאלצו לקרוא את זה, אז הנה אני מאמלק לכם את עיקרי הדברים. קודם כל, היועמ"שית מתחילה בהסבר עובדתי חשוב מאוד, כמענה לפייק ניוז על זה שעילת הסבירות זה המצאה של בית המשפט האקטיביסטי של אהרון ברק. ובעצם היא מסבירה שם שהכלי המשפטי הזה שנקרא עילת הסבירות נמצא בידיים של בית המשפט עוד מקום המדינה, ושהוא מתפתח כמו הרבה כלים משפטיים אחרים לאורך השנים כתולדה של התפתחות הפסיקה, של התקדמות חקיקה, של שינויים ומגמות בעולם המשפט, בזכויות אדם וכן הלאה. אחר כך היא מסבירה יפה את ההבדל בין חובת הסבירות לעילת הסבירות. חובת הסבירות היא החובה של הממשלה והשרים כלפי הציבור והאזרחים, אנחנו, לפעול בסבירות בהחלטות, וזה נגזרת מחוק יסוד הממשלה. ועילת הסבירות היא הכלי המשפטי של בית המשפט לבחון האם הממשלה והשרים אכן פועלים על פי אותה חובת סבירות. אבל עכשיו, בגלל שביטלו את עילת הסבירות בצורה כוללנית, נוצר וקום. מצד אחד הממשלה עדיין חייבת לפעול בסבירות בהתאם לחוק יסוד הממשלה, אבל מצד שני אין שום דיין, יש דין ואין דיין, כי לבית המשפט אסור לדון בסבירות הפעולות של הממשלה. היא גם כותבת שם היועמ"שית כמה משפטים שבעיניי משקפים מעולה את המצב. היא כותבת ככה: מדובר בפגיעה אנושה בערובות הקיימות בשיטת המשטר בישראל לריסון כוחו של הרוב. מדובר בהוראה המעוגנת בחוק יסוד המאפשרת לממשלה ולשריה לפעול בחוסר סבירות קיצוני כלפי הציבור וכלפי הפרט, כלפינו. היא גם מזכירה כמה הדמוקרטיה הישראלית גם ככה חלשה וגם ככה שברירית, והיא כותבת הדבר הבא: הפגיעה בעצמאות ובמעמד הרשות השופטת מתעצמת נוכח המבנה המשטרי הפרלמנטרי הקיים בישראל. הממשלה שולטת בהליכה כחקיקה בכנסת, אין חוקה נוקשה, אין חוקה יציבה, אין מגילת זכויות אדם מלאה, אין הגבלה מפורשת על חקיקת חוקי יסוד, אין ביזור כוח שלטוני באמצעות מבנה פדרלי, אין שני בתים לפרלמנט, אין מוסד מבוסס של משאל עם, אין נוהג חוקתי חזק, אין כפיפות ישירה למשטר הבינלאומי. היא גם ממשיכה אחרי זה ומסבירה שהעובדה שמבטלים את עילת הסבירות בצורה כל כך גורפת, ולא רק על נושאים של מדיניות, מביאה מיידית לכמה תקלות משמעותיות. היא קראה להם חורים שחורים נורמטיביים. התקלה הראשונה, ביטול הביקורת השיפוטית האפקטיבית על תחום המינויים הבכירים, עלול להביא לפריצת גבולות בכל הנוגע למינויים פוליטיים ומינויים הלוקים בהיבטי טוהר המידות. שזה בעצם אומר, בשפה משפטית, אור ירוק להתעלם משיקולים מקצועיים בקבלת החלטות, והעדפה של שיקולים פוליטיים או שיקולים אישיים, או בשפה שלי חרבו דרבו. התקלה השנייה היא העובדה שהביטול הזה ייצר פגיעה אנושה בעצמאות בעלי תפקידים בשירות הציבורי. ככה היא אומרת. למה? כי בניגוד לעבר, עכשיו עובדים בכירים בשירות הציבורי יחשבו פעמיים אם לדאוג לאינטרס של הציבור או להתיישר לכל דבר שאומר להם השר, כי אחרת יעיפו אותם מתוך קפריזה, ואין שום בית משפט שיכול למנוע את זה. והתקלה השלישית שהיא מציינת זה העובדה שבעצם הביטול הזה מבטל בצורה משמעותית מגבלה משפטית חשובה על פעולות ממשלה בתקופת בחירות, מה שנקרא ממשלת מעבר. היום נהוג בישראל שלממשלה לקראת בחירות בתקופת המעבר יש מתחם סבירות מצומצם יותר, שנועד לוודא שלא מנסים לרעת השלטון כדי לבצע מינויים או לעשות החלטות בלתי סבירות רק כדי להשיג עוד קולות או עוד כוח. אבל עכשיו, כשאין עילת סבירות, הכלי המרסן הזה על ממשלות מעבר נעלם, וזה יכול לפגוע פגיעה אנושה בתור הבחירות. היועמ"שית אומרת עוד משהו מעניין בהקשר של היקף ההשפעה של ביטול עילת הסבירות. היא אומרת, השפעת התיקון תתעצם עשרות מונים מעבר לתחולתו הישירה והמוצהרת על סמכויות הרשות השופטת. כי הדרג הנבחר היה מודע לאפשרות כי החלטתו תבוטל בגין חוסר סבירות קיצוני, ומשכך הקפיד לקיים מלכתחילה את חובתו לנהוג בסבירות. בעצם מה שהיא אומרת, היועמ"שית, זה שאם היום, כשיש את עילת הסבירות ככלי בידי בית המשפט, אז יש נניח X מקרים שהממשלה והשרים נוהגים בחוסר סבירות. עכשיו, אחרי שזה בוטל, ולאור העובדה שהשרים והצוותים שלהם כבר לא צריכים בכלל לשקול את הדבר הזה, אז היקף ההחלטות הבלתי סבירות
יגדל בצורה משמעותית, כי זה בכלל לא בסט השיקולים שלהם. היא גם מוסיפה במקום אחר במסמך, ואומרת שהתופעה הזו אפילו תתרחב עוד יותר, כי יש מגמה בממשלה הזאת להרחיב את הכוח של הרשות המבצעת ושל השרים. כמו לדוגמה בתיקון מספר 37 לפקודת המשטרה, שבעצם מכפיף הרבה סמכויות במשטרה לשר לביטחון לאומי. זה מגמה בממשלה הזו. אבל מצד שני, הם פותרים את השר מביקורת שיפוטית על הסבירות של ההחלטות שלו. לסיום, היא כותבת משהו שלדעתי צריך להיות מודפס על כל שלט חוצות, כל פרסומת בטלוויזיה, כל כניסה לבית ספר. היא כותבת ככה: הרקע החקיקתי ואופן הניסוח של התיקון והמיידיות של החלטו מרמזים שהתיקון נועד לשרת אינטרסים אישיים של הרוב הקואליציוני, למשל במינויים שלא רוצים שתחול עליהם עילת הסבירות. אין מילה אחרת מלבד בושה. פשוט ממשלה בושה. בשורה התחתונה היא קוראת לבג"ץ לפסול את ביטול עילת הסבירות ולקבוע שהתיקון החוקתי הזה אינו חוקתי, גם כי הוא עושה שימוש לרעה בסמכות המכוננת של הכנסת, וגם כי הוא נוגד את עקרונות השיטה הדמוקרטית בישראל. בקיצור, מסמך מכונן, חכם ומנומק של היועצת המשפטית לממשלה גיבורה. עכשיו לוין, רוטמן ושאר תומכי ההפיכה מנסים לנצל את זה כדי לקבל ארכה מבג"ץ ולדחות את הדיון, אבל בתכלס אין שום הצדקה. זה היה ברור לחלוטין שהיועצת המשפטית, כמו כמעט כל המומחים של משפט בארץ ובעולם, אמרו מהרגע הראשון שביטול עילת הסבירות הוא לא חוקתי ולא דמוקרטי. הדיון כרגע מתוכנן ל-12 לספטמבר. אני מקווה שבית המשפט לא יאתר לבקשות הסתמיות והריקות של הממשלה לדחות את מועד הבג"ץ, והכי חשוב, אני מקווה ששופטי בג"ץ לא יפחדו ולא יירתעו מהקואליציה שמנסה להטיל עליהם מורא באמצעות השלוחים שלה, ויעשו את הדבר הנכון, וזה להגן על הדמוקרטיה הישראלית.